סרטן שמח, כתבה ריקי זקן. סרטן יצא לשיר, אוהב את מזג האוויר. עיניים לא בולטות, פותח וסוגר צוותות. חמים הים וטוב היום, השמש לובשת כתום. סרטן מאחורי הסלע מתחבא ומציץ לו, מציץ ומתחבא, פוגש בשמש ויוצא. סרטן יצא לרקוד, שמח עד מאוד. גל יורד, גל עולה, חברים טובים בים ומגלה.